שלום לכולם, היום נדבר על אגרות חוב המכונות גם אג"ח. למה צריך אג"ח? אג"ח הוא אמצעי לגיוס כסף. מי צריך את הכסף? לדוגמה, חברה מסחרית צריכה כסף עבור הרחבת פעילות עסקית, כניסה לשוק חדש, הרחבת קו הייצור. גם ממשלות צריכות כסף עבור בניית תשתיות. איך זה נעשה? החברה יכולה לקחת הלוואה משני מקורות, בנקים או שוק ההון. בתמורה, היא נותנת התחייבות להחזר, חוזה או אג"ח. הנה הבנק נותן לחברה כסף, בתמורה הוא מקבל חוזה להחזר הכסף. מקור נוסף זה הציבור או דרך שוק ההון. החברה מקבלת ממנו כסף, ובתמורה הציבור מקבל לידיו אגרות חוב. איך נראית איגרת חוב? דבר ראשון, אנחנו רוצים לדעת מתי הקרן תיפרע. זהו מועד פירעון הסופי. דבר נוסף, אנחנו רוצים לדעת כמה ריבית אנחנו נקבל בכל תקופה ותקופה. זוהי הריבית הנקובה או ריבית הקופון. אלמנט נוסף זה תשלום הריבית, מתי נקבל אותו, אם נקבל אותו רבעוני, חצי שנתי או שנתי. ולסיום, הערך הנקוב, עין, ערך הברירת מחדל הוא 100 אגורות, זהו גובה הקרן שאותה נקבל במועד הפירעון. רגע של נוסטלגיה, אג"ח של פעם, ככה נראה אג"ח של פעם, בצורת מגילת קלף, שיש לו ציורים יפים וכתוב סכום ההלוואה, וגם כל מיני תלושים למטה שהם בעצם הקופונים, הם ממוספרים, מתייחסים לתקופות, ותולשים אותם בסוף כל תקופה, נותנים לחייב ומצפים לקבל תמורתם את סכום הקופון. בסוף התקופה מגישים את השטר ומקבלים את יתרת הקרן. כדי לחשב את מחיר האג"ח עלינו להסתכל על התקבולים הצפויים בשנים הקרובות. מהם התקבולים בדוגמה שלפנינו? יש לנו 5 אגורות למשך 10 שנים ועוד 100 אגורות של הקרן בשנה העשירית. כמה נהיה מוכנים לשלם על אג"ח בתנאים כאלה? לצורך זה נפעיל את נוסחת ה-PV, ערך נוכחי, הישנה והטובה. בואו נזכר איך אנחנו עושים את זה, מאבנים את כל התקבולים הצפויים לפי ריבית היוון R. הנה נוסחת ה-PV. יש לנו את כל תקבולי הקופונים. את הקופון הראשון מאבנים 5 חלקי 1 פלוס R, את השני מאבנים לפי 1 פלוס R בריבוע, וכן הלאה. את הקרן מאבנים לפי 1 פלוס R בעשירית. כיוון שתנאי האג"ח, קרן, קופון ומועדי תשלום מעוגנים בחוזה, לא ניתן לשנותם. הדבר היחיד שמשתנה בשוק בצורה תמידית הוא ריבית להיוון, תשואה לפדיון, והיא משתנה בהתאם לשערי הריבית במשק. וזה הגורם העיקרי שמשפיע על שערי האג"ח. איך משפיעה ריבית ההיוון על מחיר האג"ח? נבחן מספר דוגמאות. בדוגמה הראשונה נניח איגרת עם תשואה לפדיון קטנה מריבית הקופון. איך נחשב את מחירה? נציב בנוסחת ה-PV, נאבן לפי 4%. נקבל שבעצם את הקופונים צריך לכפול במקדם ערך נוכחי סדרתי של 4% לפי 10 תקופות. את הקרן של 100 נאבן כתשלום חד פעמי לפי 4% ל-10 שנים. נקבל שהערך הנוכחי של האיגרת הזאת הוא 108 אגורות. מה אנחנו רואים כאן? מחיר האיגרת 108 אגורות גדול מהערך הנקוב שלה, שזה 100 אגורות, ולכן האיגרת נסחרת בפרמיה. במקרה השני אנחנו מניחים תשואה לפדיון גדולה מהריבית על הקופון. בואו נציב 6% בנוסחת ה-PV, נאבן הכל לפי 6%, ונקבל שהערך הנוכחי של האיגרת במקרה של תשואה לפדיון 6% היא 92 אגורות. כלומר אנחנו רואים שמחיר האיגרת 92 אגורות קטן מהערך הנקוב. לכן איגרת זאת נסחרת בניקיון או בדיסקאונט. במקרה האחרון נניח תשואה לפדיון שווה בדיוק לריבית הקופון. נציב בנוסחת ה-PV, נאבן הכל לפי 5% ונקבל הפלא ופלא שערך הנוכחי של האיגרת הוא בדיוק 100. מה ראינו? מחיר האיגרת
שווה בדיוק לערך הנקוב, כלומר האיגרת נסחרת בפארי. הטבלה הבאה מסכמת את תשואה ומחיר של אג"ח. כאשר התשואה לפדיון קטנה מריבית הקופון, הרי שמחיר האיגרת גדול מערך נקוב, ולכן איגרת זאת נסחרת בפרמיה. כאשר התשואה לפדיון גדולה מריבית הקופון, מחיר האיגרת נמוך מהערך הנקוב, ולכן האיגרת נסחרת בניקיון או בדיסקאונט. כאשר התשואה לפדיון שווה לריבית הקופון, מחיר האיגרת שווה גם הוא לערך נקוב, ולכן האיגרת נסחרת בפארי. אג"ח נוסף שאני רוצה לדבר עליו היום הוא אג"ח קופון 0, זירו קופון. אג"ח זה אינו משלם קופון. איך בכל זאת מתוגמל המשקיע? הריבית מגולמת במחיר האג"ח, ואין תשלומי קופונים בדרך, יש רק פדיון סופי של קרן פלוס ריבית בסוף התקופה. ניקח דוגמה, קנינו באוגוסט 2010 מק"מ מלווה קצר מועד מסוג 811 הנפרע באוגוסט 2011. מחירו כיום הוא 97.79 אגורות. בעוד שנה מהיום נקבל עליו 100 אגורות, שזהו מחיר הפדיון הסטנדרטי של מק"מ. נשאלת השאלה, מהי התשואה לפדיון שהוא משקף? נזכר בנוסחת התשואה השנתית. תשואה השנתית זה מחיר פדיון בעוד שנה חלקי מחיר כיום פחות 1. אם נציב את הדוגמה שלפנינו, 100 חלקי 97.79 משקף לנו תשואה שנתית של 2.2%. ואם מחירו של המק"מ היה 98 אגורות ולא 97.79 כמו שהיה קודם, מהי תשואתו אז? נציב כאן בנוסחת התשואה 100 חלקי 98 פחות 1, אנחנו מקבלים שהתשואה כאן היא 2.04%. מה ראינו? שכמו במקרה של אג"ח סטרייט, כאשר תשואה לפדיון יורדת, המחיר עולה. סיכום נושא אג"ח. כפי שראינו, אג"ח הוא קודם כל מכשיר לגיוס כספים משוק ההון. למדנו על תשואה לפדיון, ריבית להיוון. היא מושפעת משערי הריבית במשק, וכן למדנו שהיא משפיעה על מחיר האג"ח. איך היא משפיעה על מחיר האג"ח? כאשר התשואה לפדיון עולה, מחיר האג"ח יורד. כאשר התשואה לפדיון יורדת, מחיר האג"ח עולה. למדנו על שני סוגי אג"ח, אג"ח סטרייט שהוא אג"ח קופון אשר משלם קופון תקופתי וקרן בסוף, ואג"ח קופון 0, זירו קופון, אשר משלם ריבית וקרן רק במועד הפירעון הסופי.